עשו להם אוכל בוקר, חול ובלון וזה. פינוקים. אבל ראינו... אנחנו עוד את השיטה הזאת ככה. אבל אתה יודע מה, עכשיו ירדנו, שלחנו לזה, לקבלה, כמה אנשים היו במצדה? המסעדה הייתה מלאה. א', תקשיבי, המלון גם מתפקד כמלון. לא רק לעבוד. רואים אותה ברור. אם יש מישהו אומר לעצמו, ארוחת ערב אני לא אכין, אני אכין על הבוקר. זה למרפסת. זה למרפסת. לא, אסור למרפסת לדרוך. אסור? באמת? כמו שאסור, שזה... אנחנו חתמנו על זה. חתמנו שלא יוצאים, כי אחרת אפשר... ליפול? אפשר ליפול? אפשר לקבל את הקפה?